שלום חברים, וזה שלב 2 של מכינים דג. אוקיי. אז את תסבירי מה אני עושה? כן. מה אני עושה? הוא חותך גמבה. חותך גמבה. אנחנו נחתוך אותה לקוביות. נכון? כן. זה לא קוביות, זה קובייה מחוברת. כן, סוג של קוביות. אוקיי? כמו עיגולים כאלה. כן. רואים? וגמבה אחת, הנה הגמבה השנייה שלנו. ואז מה עושים? נכתוב גם אותה לקוביות. בסדר? לא, התכוונתי אחרי הגמבה. איזה גמבה. היא פשוט רגילה לגמבה. אנחנו נסביר תכף לחברים, נכון? אז חתכנו גמבה. אתה לא מסתכל על המצלמה. חתכנו גמבה. עכשיו אנחנו נחתוך. את הפלפל החריף. שהוא ירוק. שהוא ירוק. נחתוך את הפלפל הירוק. רגע, אחרי זה הדג יהיה חריף? נכון מאוד. זה דג חריף מאוד. אז אני לא אוכלת אותו. למה אתה עושה דברים שאני לא אוהבת? מה זה? שום! שום. אנחנו נשים ראש של שום. אוקיי. מה יש לנו פה? נו, איך קוראים לזה? כוסברה. כוסברה! נו אבא, אתה גונב לי את המילים, אני הנציגה. את המציגה? אנחנו נקצוץ את הכוסברה דק דק דק. זהר על זה. אנחנו נזהרים על האצבעות. כמובן שאני לא חותכת, אני לא יודעת איך לי זה. את פעם אחת חתכתי. היא המנחה ואני המבשל, נכון? מה זה מלכה? מנחה זה אחת שמצלמת. שמצלם ומסביר. אני לא זכר, אז כן, מצלמת. אוקיי, גם את הכוסברה הכנסנו. אוקיי. עכשיו את תצלמי את הסיר. הנה הוא פה. נשים לו שמן. הנה. נשים כל הירקות שלנו. רואים? כן, רואים. צריכה לעשות פאוס ולצלם מלמעלה. לא, אני לא יכולה. אין לי פאוס במצלמה הרגילה. אוקיי. עכשיו אנחנו נוסיף מלח. רואים את זה? כן. נוסיף פפריקה מתוקה. כן. ועכשיו נוסיף פפריקה חריפה. חריפה. טיפונת. יופי. אוי, נשפך. לא נשפך. בסדר. לא, נשפך כאן. עכשיו אנחנו נוסיף גם פלפלים מיובשים. מה? זה מותר? ברור. וגם פלפלים חריפים מיובשים. אוקיי. עכשיו פותח את המגירה. המגירה, לוקחים כף. יאללה. נערבב טיפה. היד שלך מזכירה את המצלמה. להוסיף מים. חמים. אוקיי, הנה, אני לא נוגעת בזה. אוקיי. מים חמים. עכשיו זה נראה די טעים, סתם, זה לא נראה טעים נראה בכלל. מצוין. זה נראה כמו מרק. רגע, הוא פשוט שותק משהו.
אוקיי. מוסיפים את הדגים. נוסיף עוד טיפה מים. מסכנים הדגים שהורגים אותם, נכון? יש דגים שהם טורפים? אם זה טעים לנו. אז זה טעים לנו. יש דגים שהם טורפים? כן? כן יש. או לא? כן. יש דגי פיראנה, כרישים. כריש זה סוג של דג. נכון. עכשיו אנחנו ניתן לזה להתבשל, ועכשיו ככה זה ככה. נראה. לפני שזה סיים להתבשל.